לרד נעלה. וואלה קו! Yeah.
Vadim! ניף, קדימה, ניף, קדימה! Come on!
טוב ניב. גדול ניב, גדול.
היה כדור. שים לב אופסייד, שופט. Oh!
Gadna.
מה? Sal, sal.
תן לי. ניב, טוב, ניב, עבודה טובה, יאללה. גם לא גול. זונה, איפה אתה? מזדהם, 3-0 רמת השרון. 3-0 רמת השרון. נוגע מטר בראש שלי. 3-0 רמת השרון, ואימא שלי. פאול, זה פאול לך דקה 10 בערך. שמו לנו גול, 5 דקות, עוד 2 שמו לנו. מתברכות. בא לך אחי, מה, אני סתום, עוד כמה דקות מחצי אחד. אנחנו מחסים, אני אומר, אנחנו נרקוב את הדור, אנחנו נוגעים להם לרגל. Come on!
היה נראה לה שלך. גדול, גדול. עדיין, עדיין.